כיף לראות אתכם, כלומר לדעת שאתם כאן, רק את ענת אני רואה. אז אנחנו כאן בשיעור מיוחד, אני עוברת ללייב. אני מתחברת כרגע לפייסבוק. אני מתחברת כרגע לפייסבוק. אוקיי, אנחנו מתחילים, אז ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לשיעור הפתוח. השיעור הזה בחרתי לקרוא חיים לאור, באור התבונה. אין צורך להבין מה זה אומר. זה כיף שאתם פותחים מצלמות, שלום. שלום אילנה המקסימה, ואיילה, וענת, רחל, ואלינור, ועוד. תודה שהצטרפתם, תודה שאתם כאן. ובואו נתייחס לגוף שלנו, כפי שהוא. הגוף המופלא, התגלמות התבונה המסתורית. אנחנו יודעים עליו המון, בייחוד במאה ה-20, במאה ה-21. יש לנו כל כך הרבה ידע, האנושות עשתה קפיצה אדירה בחקר הגוף. בכלל, עם המצאת המיקרוסקופ, הרבה מהתבונה הגנוזה התגלתה. התגלה יקום שלם בתוך הגוף שלנו. וזה mind blowing. הנקודה שאנחנו לא מרפים מגורם מספר אחד לסבל הנפשי שלנו, לא מרפים מהמחשבות, והמחשבות שהן כלי עוצמתי במיוחד, ממש, הן כלי, זה הכוח היצירתי, זה הכוח שלוקח אותנו, הופך אותנו ליצורים תבונתיים, שיכולים לדמיין מציאות ולהוציא אותה לאור, לפועל. כוח ההגשמה של המחשבה, כוח היצירתי שלו, יכול להביא אותנו למקומות שאפילו הדמיון כרגע לא יכול בכלל לתאר לעצמו. אז מדוע אנחנו כל כך מצמצמים את הכוח המחשבתי הזה להתעסקות בלתי פוסקת בעצמנו, במצב שלנו, ביחס שאנחנו מקבלים, אם אוהבים אותנו, לא אוהבים אותנו, בדרמות, בנרטיבים, בסיפורים שהמציאות, שאנחנו קוראים לה מציאות, אבל זה המציאות המחשבתית. אנחנו מלבישים על המציאות שלנו פרשנויות, והופכים להיות הפרשנויות האלה. אנחנו אומרים, מפרשים התנהגות של בן אדם, והופכים אותו לזהות הזאת. כשאני אומרת, כשיש את המצוקה, כן?
אני רואה בן אדם שמתנהג בצורה פוגעת, ואני ישר מזהה את המצוקה, את הכאב שלו. בגלל שהנוכחות, השקט שיש לי במיין, במוח, מפנה אותי מהסיטואציה. אני יכולה לראות את הבן אדם שנמצא מולי, ולהבין מה עובר עליו, בייחוד כי זה מזכיר לי דברים שאני עברתי. אז כשהאגו לא מעורב בתוך הפרשנות, בתוך המציאות, האני הזה, פוגעים בי, מרגיזים אותי, מעצבנים אותי, ההתעסקות האובססיבית בי, היא עומדת מול בחיים כמו חומה בינינו לבין התבונה, בינינו לבין אותו רובד עמוק של חוכמה בלתי מוסברת, שכמובן היא מחברת אותנו לכל מה שקיים בטבע, כי הגוף שלנו הוא יקום בפני עצמו. הוא מאוד דומה, כן? בשורש, ביסוד, אנחנו מסתכלים על הגוף האנושי שיש לו תאים ומולקולות, כמו לכל דבר, כמו לכל תופעה שיש בטבע. אז החוויה האחדותית לא קיימת ברובד הקונספטואלי, ברובד של המיינד. אני לא יכולה לחשוב על אחדות, אבל אני יכולה להיות האחדות. אני יכולה, כשאני מוציאה את עצמי, את המחשבות שלי על עצמי, זה לא שאני מוציאה את עצמי, אבל אני מוציאה את הרעיונות, את הקונספט, את ההתעסקות האובססיבית בי, אני מוציאה את זה, ואז יש לי גישה ישירה לתבונה. חיים בתבונה זה בעצם חיים בנוכחות בהווה, שאני נוכחת ברגע זה, ואני מודעת לכך שמה שמעסיק אותי זה לא קשור בהווה, קשור בעבר, קשור בעתיד, קשור במחשבות על הזהות שלי, על המקום שלי בעולם הזה, מחשבות על השוואות ביני לבין אנשים אחרים, מה שיש לי, מה שאין לי, ביחס למישהו אחר. זה המון התעסקות, זה הרבה התעסקות במלל מנטלי, שהופך לדפוסים רגשיים. ואין לי מקום בכלל להתחבר לתבונה, אין לי מקום בכלל בנפש, אין לי זמן, כי אני כל כך עסוקה, ואני גם לא מודעת לזה שאני עסוקה בשיחות עם עצמי. החיבור נעלם. ובדרך כלל מגיעים אתגרים וקשיים. בהתחלה אני נאבקת ומאוד קשה, ואני מתאבלת על דברים שהיו לי ואינם, אני בקונפליקט ונמצאת במצוקה, והחיבור הזה לתבונה נערם עליו המון כאב. הכאב הזה, וסבל, כאב אמיתי, אבל הסבל הוא מחשבתי. הסבל הוא השיח, הדיבור על הכאב, על המצב. אני כל הזמן מתווכחת עם המציאות. ומגיע משבר, מגיע משבר שממוטט אותי, והכל מתפרק, ואז אני אומרת, או לחיות, או לחדול, להיות או לחדול. ואני מתחילה לקרוא, פתאום מופיע איזשהו מאמר, פותח לי את העיניים, ספר שלא היה לי בו עניין, ופתאום אני מגלה בו עניין, וכל מילה מדברת אליי, כל מילה זה תובנה שיורדת, זה שער שפותח את התובנה שלי שהייתה מחוסה, את התבונה שהייתה מחוסה בסבל. ובספר הוא מדובר על העמקת נוכחות, צריך לתרגל מדיטציה, ויש אני עליון, והרבה רעיונות נפלאים. אז אני אומרת, אני הולכת להשיג את זה, ונכנסת לעתיד בצורה לא מודעת, לקונספט. אני הולכת להיות אני עתידי טוב יותר, משופר יותר,
יש לי משימה. ובאדיקות מתרגלת יוגה ומדיטציה, ונזהרת לא לחשוב מחשבות שליליות, אבל החיים לא משתנים. הציפייה שכשאני אשנה גישה, החיים ישתנו, האתגרים ייעלמו, מקננת שם. וזאת לא התעוררות, זו עבודה עם מניע. זאת אומרת שאני דוחה את השיעורים, ואני עושה איזושהי פעולה של התעסקות, כן? ברעיונות, בנרטיבים רוחניים, כדי לשפר את החיים שלי, לשפר את עצמי, להשיג יעד עתידי. כאשר התבונה נמצאת פה, התבונה היא ההווה, היא הנוכחות, הנוכחות של האור הפנימי. זה גם השם של הקורס שאני הולכת ללמד. הקורס האור הפנימי זה קורס שיצא אחרי הספר שכתבתי, ספר האור הפנימי. אני ביום שישי, אני חושבת, עשיתי פוסט מסרים מתוך הספר, הייתה נענות גדולה מאוד, וכל פרק בספר בעצם הוא שיעור בקורס. אבל כמובן בקורס אני מפתחת יותר את הכלים שכתובים, את הרעיונות שכתובים בספר, ואלו כלים טרנספורמטיביים, כלים שמביאים אותנו לגילוי התבונה. זה לא יעד עתידי שאני עובדת בשביל לחשוף אותו, כן, להשיג אותו יותר נכון. מה שאני מלמדת בעצם זה להסיר את החומות המנטליות, המחשבתיות, שעומדות בינינו לבין ההווה, בינינו לבין התבונה. עכשיו התבונה ממתינה לנו, היא מחכה לנו, שנתייחס אליה. ומה זה אומר להתייחס אליה? כי זה לא קונספט. לשים לב לגוף, יש שם בקורס שיעור שמוקדש לשער הגוף. להכיל את הכאב, לא לברוח ממנו. יש ממש שיעור שנוגע בזה, בתפקיד של הכאב, לעורר אותנו תודעתית, ללמד אותנו, לאהוב את עצמנו בכל המצבים, להרגיש, לא לשייך את מה שקורה לנו למי שאנחנו. זו אחת הבעיות שאנשים נקשרים לכאב וסובלים, בגלל שהם משייכים את המצב למי שהם. זאת אומרת, שאם יש לי פחד נטישה, קשה לי להיות בקשרים ארוכים, או לדוגמה, אני יודעת, אני שונאת כסף, אני פוחדת מכסף, אני שונאת אנשים עשירים, וכן, אני אומרת את זה, אני זה לא כסף, כן? אני נשמה עתיקה, אני אוהבת יותר לחיות חיים איטיים, אני לא רוצה להיות במטריקס, במרוץ, ואני הופכת נטייה של התנהגות, של מצב, לזהות שלי. מה קורה כשאנחנו מסירים את הזהות, את הסיפור, את הנרטיב ממי שאנחנו? עם מה אנחנו נשארים? אם אני לא מספרת על עצמי סיפור, אז מי אני? וזו שאלה טרנספורמטיבית, כי היא לא נועדה לעוד חשיבה, כן? לעוד רעיון, מי אני? אני תודעה, אני הכרה, זה לא זה. היא נועדה לחבר אותנו, לשייך אותנו לתבונה, ולתקשורת שהיא מעבר למילים, מעבר להסברים. ואנחנו חייבים, בייחוד בתקופה הזאת, להתחיל להכיר את עצמנו, את האור הפנימי שלנו. גם ברובד האישי, גם ברובד הקולקטיבי, להתחיל לחיות באור התבונה. וזה אומר שאני מתחברת למידע שהוא לא קשור
בעבר, הוא לא קשור למשהו שלמדתי בעבר, והוא לא קשור לקונספט ולרעיון כזה או אחר, זה במודעות, כן? אני מודעת באופן לבחירה שלי לזוז הצידה, גם מה שאני עושה ברגע זה, ולהכיר בממד עמוק יותר, חי יותר, מהשכל שלי, מהמיינד. Wisdom, באנגלית. חוכמה עמוקה, עשירה, עתיקה, שנאצלת, ומחשבות נעלמות. כלומר, המוח שלי כרגע ריק ממחשבות. וזה סוג של מדיטציה באמת. מדיטציה אקטיבית. אני לא עושה שום דבר, רק manifest consciousness, manifest consciously consciousness. וזה לא משנה מה ההגדרה להווה, אנחנו בהווה. זה לא משנה מה שנספר על התבונה, ברגע שאנחנו מוצאים את הסיפור, אנחנו מאפשרים לתבונה להתעורר, להתבטא דרכנו, לחיות דרכנו. ואז כמובן המיינד, השכל, משמש את התבונה, והוא לא משתמש בתודעה, הוא לא משתמש בנו. הוא לוקח אותנו לסבל, למחוזות הסבל, להתעסקות הבלתי פוסקת בעצמנו, ובמה או במי שמציק לנו ומפריע לנו ולא מכבד אותנו, או מי שעוצר את ההתפתחות שלנו ורוצה ברעתנו, או אנשים שאנחנו רוצים אותם ולא רוצים אותנו, וההתעסקות הזאת ההשוואתית, מה שיש לנו ומה שחסר לנו, והערך, הציונים שאנחנו מחלקים לנו על פי ההישגים שהישגנו. ואז אנחנו משתמשים באינטליגנציה, בפיקחות, אנשים, אנחנו נבונים, אנחנו חכמים, אבל למטרה מאוד נמוכה. אנחנו לא מתעמקים במי שאנחנו. אנחנו, האדם פשוט יוצא אל איזשהו נרטיב מאוד מצומצם ונפרד, הוא חי בפירוד מהכלל. כי הוא רואה את האנשים בתור, אם הוא יתעסק בתחום של, שמצריך אותו לשווק, אז הוא רואה את האנשים בתור מקור הכנסה, לא בתור בני אדם, לא בתור, כן, אין שם חיבור לעומק, כמו שאדם רוצה שיראו אותו. יש פה איזו התנהלות הישרדותית, אז אני לא מסתכלת על האדם, כן, אני מפספסת את המפגש, את ההתבוננות, לראות אותו כאור של תודעה, ולראות אותו את המהות שלו, לפגוש את הבן אדם בלי קונספט, בלי רעיון. אני שואלת מה הוא יכול לתת לי. זו הצרות של המיינד, אבל זה לא, היא לא יכולה להיות של התודעה, כי לתודעה אין גבולות. אז אתם מקור הכנסה, כן? וככה אנחנו מרגישים, שרואים אותנו בתור צרכנים, מקורות הכנסה, לחברות, לאנשים פרטיים, ואין חיבור. וזה מרגיז אותנו. כי אנחנו הרבה מעבר לזה. והיום אנחנו ניגע קצת ברובד שאנחנו מתעלמים ממנו, אותה תבונה עתיקה, אלוהית, עמוקה, מופשטת, בלתי מוגדרת, היא לא תלויה, היא נוכחת.
אנחנו לא צריכים לספר לעצמנו מהי תבונה, מספיק שאנחנו יוצאים החוצה לרחוב, לפארקים, לטבע, מרימים את העיניים, מסתכלים על השמיים, או שוהים בגוף, בחוויה הפיזית שלנו. וזה גם מקור הריפוי. עכשיו, אם אנחנו לא נתייחס לרובד הזה, נגיע מהר מאוד לסבל אישי, למשבר אישי, וגם למשבר קולקטיבי, כי כל התודעה הקולקטיבית לא ערה, ואנחנו רואים, יש הרבה כאוס בעולם, הרבה תזוזות, חוסר בלנס, הרבה תנועה של האגו, שמצמצמת את החוויה, את הפוטנציאל, היא גם מסכנת אותנו. האנושות דוהרת לקראת הכחדה עצמית, ההתחממות הגלובלית של כדור הארץ. אז איך, האם המיינד יכול לפתור את כל הבעיות האלה? לא. המיינד גרם לבעיות האלה, אבל שוב, הוא גם גרם לקדמה, החשיבה היצירתית, האגו, הוביל את האנושות לקדמה אדירה. הוא גם הביא לאנשים אינדיבידואליים שפע בלתי יאומן, לאנשים יש כוחות אדירים, אנחנו חושבים על אנשים שהם מנהלים של סושיאל מדיה, תקשורת, אנשים מגיעים, מחזיקים אינדיבידואלים המון כוח בידיים שלהם. שלא לדבר על כסף. אני לא חושבת שאתה אי פעם תקופה בעולם שהיו לאנשים פרטיים כזה עושר כלכלי. אז זה רק חושף את הכוח היצירתי שיש לנו כבני אדם, לכל אחד מאיתנו. השאלה היא, איזה שימוש נעשה בכוח היצירתי הזה? מה אנחנו עושים איתו, עם כוח התבונה? האם זה רק נשאר, כן, ברובד האינטליגנציה הנמוכה שבה לספק לעצמי איזה חסך, או להיות בתודעה של תחרות והישרדות עם אנשים אחרים. מקום ראשון, זה איזשהו מגזין כלכלי, האדם העשיר ביותר בעולם. כי לאט לאט אנחנו קורטים את העץ שהאנושות יושבת עליו. אז השכל שהביא את הכוח הזה לאנושות, הוא לא יכול לפתור יותר. הוא לא יכול להביא אותנו לשלב הבא, די מיצא את עצמו, המיינד, האגו. מה שאנחנו עושים פה, ומה שאני עושה בקורסים שלי, גם בקורס האור הפנימי, אני מביאה את הממד הזה לכאן. קשה לדבר על זה, כי זה לא משהו ספציפי, זה לא קונספט, זה לא רעיון. אבל זו הוויה. האם אנחנו נוכחים ומודעים למה שלוקח אותנו מעצמנו, מהבית שלנו, מהתבונה? האם אנחנו מספיק נוכחים בהווה בלי קונספט, או שהדעת שלנו מוסחת? מוסחת, פשוט אנחנו רצים לפייסבוק, אנחנו רצים לסושיאל מדיה, רצים לחדשות, כל הזמן בבית ברקע יש את החדשות. העולם החיצוני, התדר הזה מגיע לפנימה. אז מה עושים? אם אין לי רעיון או אין לי קונספט שמחבר אותי לתבונה, אני בעצם מסירה את כל הרעיונות ואת כל הסיפורים. איך עושים את זה? אז בקורס אני מלמדת, קורס האור הפנימי, את הדרכים להתחיל להפריד את עצמנו מההזדהות האוטומטית ולהאמין לכל מחשבה שרצה לנו בראש. להתחיל לשים לב להסחות הדעת,
ולדפוסים, כל הדפוסים שרצים לנו במוח, הדפוסים שמגיעים מתוך פצע רגשי, מתוך הנפש, ולקבל אותם באהבה, כי אין לנו דרך אחרת לטפל בבעיות, הדרך היחידה זה לגלות את ההשפעה המרפאה של האהבה. כי האהבה לא שופטת, האהבה אין לה, היא באה, היא מחוברת לתבונה, זה ביחד. היא מנתבת את החשיבה למקום אחר. אז האהבה משתמשת בחשיבה, אנחנו לומדים לאהוב את עצמנו. על אף המגרעות, על אף הקשיים, הבעיות, כל מה שעשינו לעצמנו בעבר, מבינים שפעלנו, וגם האנשים שחיו איתנו פעלו רק על פי רמת המודעות שלהם. זאת אומרת שהם לא היו מחוברים למי שהם, לנוכחות, לאהבה, לתבונה. הם היו לכודים בעצמם, בדפוסים המחשבתיים והמנטליים שלהם. הם לא ידעו. כי אם הם היו יודעים, הם לא היו פוגעים בנו. הם לא היו מלמדים אותנו לפגוע בעצמנו ובאנשים אחרים. זאת אומרת, לא היינו מקבלים מהם בירושה את הדפוסים שלהם, ומעבירים אותם לעצמנו ולאנשים שבני הזוג או לילדים. אבל בגלל שתהליך האבולוציה של האנושות מתפתח, ולנו, אנחנו על הגל של האבולוציה. אז כל דור מרגיש שהוא יותר טוב או יותר מפותח תודעתית מהדור הקודם. וההרגשה הזאת היא די נכונה. כלומר, יש אינדיבידואליסטים מהדורות הקודמים שהם היו מטאורים, מאסטרים, החוכמה שלהם, הם היו מחוברים עמוקות לתבונה שלהם, לחוכמה. גם אנשים אינדיבידואליים שהם לא היו מאסטרים, לא היו מפורסמים, אבל אנחנו פגשנו אותם, את החוכמה שלהם. אנשים באופן טבעי מתחברים לתבונה מילדות. זה מובנה בנו, אנחנו לא צריכים להפוך להיות משהו אחר. ולתרגל 6 שעות מדיטציה עם איזשהו מניע ברקע של הראש ולהגיד, אני עושה את זה בשביל להיות מוארת, אני עושה את זה כדי להבריח את האגו, לא להיות מי שהייתי בעבר, הבן אדם הקורבני, המסכן, האומלל, אלא להיות אני משופרת. זה לא זה. אנחנו מודדים כדי להסיר את המכשולים, את ההזדהויות עם המחשבות, ולעשות התמרה, להפוך את המחשבות לכלי שמשרת אותנו, כלי שמשרת את האהבה שהיא אנחנו. ובעיקר להתחבר לאור, לאור הפנימי, לאור האלוהי, לשכינה, presence. עכשיו אני מסתכלת עליכם קצת, בלי תיוגים, בלי מחשבות. מי שהמצלמה שלו פתוחה, מקסימים. אתם יכולים להביט בחזרה, בלי תיוג, בלי שיפוט. להרגיש את הגוף שלכם בפנים, איזה שקט, רוגע. ואם עוברת מחשבה בראש, תנו לה לעבור דרך המרחב התודעתי שהוא אתם, ההכרתי. תתבוננו עליה, פשוט כמו ציפור. שנוחתת על החלון ועוזבת. אתם לא מחזיקים את הציפור בידיים, אבל זה מה שקורה בפועל עם המחשבות. פשוט מחשבות נוחתות לנו בתוך המוח, בתודעה, ואנחנו נאחזים בהם, והם עפים איתם לאן שהם לוקחות אותנו. כמו איזושהי ציפור ענקית שמגיעה ותופסת אותנו, וזהו, אנחנו שמה.
אחריה, אחרי כל מחשבה, אחרי איזושהי התעסקות עם הדרמה ועם ה... פתאום אנחנו באיזה דיאלוג עם אנשים שבכלל לא נמצאים לידינו, רבים איתם. יכולת לעשות לי דבר כזה טומטם. למה לא אמרתי? הייתי צריכה להגיד לו את זה, הייתי חבל שלא אמרתי לו. ואז אני תופסת את עצמי בתוך איזה דיאלוג. אני אומרת, וואו, אני מפספסת כזה יום יפה בגלל המחשבה. וכשאין לי מחשבות בראש, יש שקט. והשקט הזה הוא לא ריק, הוא לא ריק. הוא מלא תבונה. בלי כלום, בצורה פשוטה. בלי שעשיתי מדיטציה אפילו. רק שמתי לב לכאן אני נמצאת עכשיו, האם אני במחשבות שלי, או שאני בהווה. והשקט ממלא כל מציאות, הוא ממלא את כל האחל. השקט זה הגשר, ומגיע תבונה, ופתאום אני מרגישה חיבור לממד, לממד השכינה, לאור. אני מתפעלת, כי אני רואה, לא ראיתי קודם, שאני יושבת ליד איזה שיח ורדים יפהפה, הייתי כל כך עסוקה במוח שלי, ופתאום אני מגלה ומתגלה. אני מסתכלת בפליאה על הפרחים, על ה... ומספיק, אני מאושרת. ואני לא מכנה אותם ורדים או פרחים, אני רואה את הקיפולים של עלי הכותרת, איך זה נפתח, את הספירלות. בלי לתייג את זה, כמובן, אני כרגע מדברת במילים, אבל אני רואה את הגבעול, את הקוצים, את העלים. זאת אומרת, תבונה יצרה, תבונה מסתורית יצרה את היופי הזה ויודעת איך להפוך קרני שמש לסוכרים, לחומרים ביולוגיים שמביאים איזה זרע, פקעת, אני יודעת, שיח ורדים שאני עומדת ומתפעלת ממנו, כמובן בלי מילים, בלי ההסברים האלה שאני מספרת, רק מתרגמת סיטואציה. הכל נפתח, הלב נפתח. אני מבינה שאני חיה בעולם פלאי וניסי שהשכל שלי לא יכול להבין, למרות שהמדע יודע כבר את הגנום של הוורד. גם את הגנום האנושי, אנחנו יודעים לראות את זה, את החומצות האמינו, זה כזה יפה, כן? אנחנו יודעים את המרכיבים של מה שיש לו ייצוג כל כך יפה. ולא רק ורדים, לא רק לורדים יש ייצוג כל כך יפה, גם לנו, אנחנו בני אדם. הגוף שלנו, השערות שלנו, הפנים. וכמה יפה לראות אדם קורן בתבונה. אדם שמחובר, אנחנו רואים שהוא מחובר לאור הפנימי, לניצוץ ולאהבה, הוא מרגיש חיבור ואהבה לאנשים. גם כשהם שונים ממנו, גם כשהם מביאים דעות מקוממות, גם שמרגיזים בדעות שלהם, הוא רואה אותם מעבר לדעות שלהם. הוא רואה את התודעה מתחת למחשבות, לדעות. הוא מרגיש חיבור, אולי מרגיש אפילו חמלה, כשבן אדם לחוד בחשיבה, או בגוף כאב, יש לו כאב גדול וכעס, אולי הדעות הקיצוניות, כעס, זה ביטוי לגוף כאב, אז הוא משליך את זה על העולם, על הממשלה, על אנשים אחרים, כן, על השכנים. גוף הכאב יש לו נטייה להתבטא באין ספור דרכים, גם שיעמום, זה ביטוי לגוף כאב. מי שמרגיש משועמם כרגע, אולי יש לו גוף כאב. זה בסדר.
כי המצב שאתם חווים כרגע זה המצב המדויק, כי זה מה שקורה כרגע, הוא מדויק מעצם ההתגלמות שלו בהווה. אז אם יש לי גוף כאב, אני יודעת שאני מנותקת, אני מחוברת מהתבונה. זה לא שאין לי תבונה בגלל שיש לי גוף כאב, אני פשוט מנותקת, יש לי הרבה עומס, הרבה מחשבות, הרבה הסחות דעת, רגשות כבדים, ואני גם מנותקת ברגע זה. עד שאני אומר די, אני לא יכולה יותר, יש משהו הרבה יותר טוב, אז חייב להיות משהו יותר טוב. ואולי אני נכנעת ומתחילה לבכות, פשוט מתפרקת לגורמים. והקנייה הזאת היא מה שהייתי צריכה כדי לחזור בחזרה על התבונה. ופתאום אני שומעת איזה לחש. את קשה עם עצמך, את מחמירה עם עצמך. או זה איזשהו מסר מהלב שמגיע, הכל בסדר, אהובה. את בטוחה עכשיו, את עברת את זה, את עברת את החלק הקשה. תהיה יותר טובה עם עצמך. והמסר הזה מגיע, מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע מהתבונה, הוא מגיע מהעומק, מהאור, מהאור שלכם. לא, זה לא מגיע ממקום שקיבלתם אותו בגלל שעשיתם מדיטציה 10 שנים. אתם נולדתם עם זה, אתם הגעתם לזה. הגעתם לזה כי נכנעתם. כי פשוט עזבתם את המחשבות, את האומס. ואתם מתעוררים לראות מי אתם באמת. לא מי שחשבתם שאתם, אלא מי שאתם. עכשיו באמת. באירון קייטי אמרה שנולדנו כולנו עם אותה תבונה. לכולנו יש את אותה תבונה. אקר טולה אומר, כולנו, אנחנו תודעה אחת והרבה אנשים. Many humans, one being. Human being. Many humans, one being. זאת אומרת שאנחנו אותו האור. והאור הזה אין לו אפיונים, הוא לא, אין לו תכונות, הוא לא... כן, בלונדיני ושחרחר וגבוה ונמוך, כי הוא לא צורה. בעולם הצורות והתופעות, רק לצורות יש גוונים, כמו אותיות, אבל במהות אנחנו אותו אור. אז אחדות היא לא אחידות, היא אחדות קיימת ברובד האלוהי, התבונתי, כאשר האחידות היא הרצון, היא פשוט חוסר מודעות לכך שהרצון, שאם אנשים יהיו דומים לי, אז תהיה אחדות. אני אוכל להתייחס לאנשים שנראים כמוני, או מדברים כמוני, אבל זאת לא אחדות. האחדות מתאפשרת כשיש קבלה של כל הצבעים, כל הגוונים, כל הצורות. אני מבינה שהצורות המתגלמות, המגוון המתגלם ברובד הצורה, השורש שלו הוא מסתורי, אין לי, אני לא יודעת מה המקור שיוצר, כי אין לו צורה. הוא חי מעבר. אנחנו חיים מעבר ואנחנו לא יודעים את זה כל הזמן. יש המון דברים שמתרחשים מתחת לסף המודעות שלנו, בגוף שלנו, וגם בתודעה שלנו. עולמות שזורים בעולם הזה, ומספיק להתייחס לשקט, להרפות מהמחשבות האוטומטיות, אז בואו נעשה את זה ביחד.
נפסיק לחפש את הרגע המעניין בעתיד. לא נתלהב מההווה, מהכלום, מהלא כלום. יכולים להסתכל על החדר שלכם, מגלות אותו, תנו לתודעה, לתבונה להגיע אליכם, דרככם. זאת אומרת שאני מרפה מהמאמץ ומהניסיון לעשות משהו. שזה לעצמו יכול להיות מאוד קשה למיינד, כי המיינד רגיל. להשיג, להגשים דרך איזושהי עשייה, וכאן אנחנו מרפים מהעשייה. אבל זה רק שלב אחד, כשאני מרפה מהעשייה, אני מתחברת לתבונה, ואז התבונה מפעילה את הידיים שלי, את הרגליים שלי, את המיינד, ואני עושה. כל מה שאני עושה, יש בו חיבור. כן, אני כבר לא עושה את זה באיזשהו הסחת דעת, אני לא פועלת על אוטומט בזמן שהמחשבות שלי רצות, ואז אני כבר לא יודעת איך הגעתי הביתה. איך נהגתי? איך הגעתי הביתה? איך זה קרה? הגוף עובד על אוטומט, ואני חושבת על דברים אחרים, בבית, כמו קפיצת דרך. לא, אני מחברת את הגוף עם המיינד, אני מעמיקה נוכחות ואני חיה בהווה. זאת אומרת שאני מרפה מהמאמץ ואני מקבלת אנרגיה. והעשייה שלי הרבה יותר פוריה, לא חוזרת מותשת. בלי כוחות, יש התלהבות, יש... אני פועלת. בחיבור לתבונה, מתוך נוכחות, בלי מאמץ, אז הגוף מתעורר לחיים, הוא שמח. אנחנו רובנו מותשים לא בגלל העשייה שלנו, אלא בגלל המחשבות שלנו, הן מתישות אותנו. כי האופן שאנחנו עושים, האיך, הוא לא מתוך נוכחות, אלא מתוך, כן, מלוות, יש ברקע הרבה רעשים. בייחוד אם אנחנו עושים איזושהי עבודה שאנחנו לא ממש אוהבים, אז הרבה מהעומס שאנחנו מרגישים זה של אוף, משעמם לי, אני לא אוהבת את העבודה הזאת. מתי ייגמר היום הזה, מתי נגיע הביתה ואני אוכל להתפרק מול הטלוויזיה, מול המחשב. אני חיה בעתיד. אני בעצם את הכוח אני מקבלת מההווה. לא ממה שאני עושה, אלא מהחיבור שלי להווה ולרגע הזה. ואז כשאני עובדת, מעבודה שאני לא אוהבת, אבל אני נמצאת שם, אני חייבת להיות שם, אלא אם כן אני פשוט יקום ואני אגיד, אוקיי, אני מתפטרת, שלום, ביי. אז יש עוגנים, אני גם מלמדת את זה בקורס האור הפנימי, עוגנים שעוזרים לי להעביר את היום הלאה, אז זה בהווה ולא בעתיד. כלומר, את יום העבודה בהווה ולא בעתיד. וכמובן, כשאני מעמיקה נוכחות, אז אני אמצא את הדרך עם, או לשפר את מערכת היחסים שלי עם האנשים בעבודה, או לשפר את מערכת היחסים שלי עם עצמי בתוך העבודה, או לעזוב אותה. למצוא את הדרך לעזוב את המקום הזה, אם זה too much, זה נדבר על זה הרבה, על ההתמסרות ללא נודע, איך אנחנו עושים צעדים כאלה. מתוך נוכחות, לא מתוך פחד, פאניקה, לא מגיעה למשבר, כן? ונהיית חולה בגלל שאני בעבודה שאני שונאת, אני מגיעה למצב שהגוף שלי חולה, אז אני כבר לא יכולה לקום לצאת לעבודה. אז זה לא. איך לא להגיע למצבים קיצוניים ולהקשיב לרצון הנשמה?
זאת אומרת שאני מוציאה את ההישרדות מהסיפור. וגם אם המיינד אומר כן, אבל יש לי שלושה ילדים, אני לא יכולה לעזוב מקום עבודה. כשאני מעמיקה נוכחות עם התבונה, יש דרך. פתאום, בגלל שהמחשבה ההישרדותית לא מאפשרת לי אפילו לשבת ולהתעסק במה אפשרי, מה אני יכולה לעשות. הפחד כל כך גדול, רק המחשבה עכשיו לקום, לעזוב עבודה שנותנת לי יציבות כלכלית, הפחד הזה הוא כל כך כבד, שכשאני חושבת על אפשרות למצוא משהו, אני לא נותנת לעצמי את האפשרות הזאת. אז נלמד לזרוע זרעים. איך נזרע זרעים? ולטפל, להיות בהווה ולא בעתיד. זאת אומרת שאני כן זורע זרעים עבור העתיד, אני מתכננת את העתיד מתוך נוכחות, מתוך זה שאני נוכחת בהווה. אני ערה למצב הנפשי שלי בהווה, כי תמיד המצב הנפשי שלי הוא בהווה. אפילו כשאני חושבת על העתיד, איך אני אעזוב כזה מקום עבודה, אני רוצה להיות בבית, נמאס לי. אין לי כוח יותר, די. אני בעתיד. אבל זה לא תכנון לעתיד. אלו תלונות. אני מתלוננת. כל הכוח שלי הולך לתלונות. אז אני יושבת בעבודה ואני אומרת, וואו, מה יעשה אותי מאושרת עכשיו? להרגיש את הגוף, אולי להעביר את ההתייחסות מהתלונות למחשבות שלי, להסתכל על האנשים שעובדים איתי, בלי תיוג, שעה מעצבנת הזאת, אני לא יכולה להסתכל עליה, כן? היא המורה שלך, הקולגה המעצבנת היא להעמקת נוכחות, כן, תסתכלי עליה לרגע. בלי לתייג, נגיד איזה חולצה מכוערת היא לבשה היום. יש לה חולצה כחולה, אוקיי? פשוט לגלות, לתת את ההזדמנות לשהות בהווה, כדי שהתבונה תגיע. ואז כשאני שואה בהווה, ואולי אם יש לי זמן פנוי, אני אומרת, אז מה התוכניות לעתיד? הרי בעבודה הזאת אני לא אשאר, מה אפשרי לי? אולי אני רושמת לי על פיסת נייר מה אני אוהבת לעשות. אני אוהבת לטפל באנשים. אני אוהבת אומנות. אני אוהבת עיצוב, אוקיי? מה אני... פשוט רושמת את זה, זורע זרעים לעתיד, ועוזבת. וממשיכה להתעסק בעבודה, ואולי מרגישה קצת יותר טוב שזרעתי איזשהו זרע לעתיד, במקום להתלונן בעתיד. ובמילי, היום עבר, וההרגשה שלי הרבה יותר נעימה כרגע, אני יוצאת מהעבודה עם יותר כוחות, עם יותר אנרגיות. היא לא היה לי את העומס הזה של מתי היום הזה ייגמר, המחשבה, מתי היום, שחוזרת כמו מנטרה, די, אין לי כוח, די, אין לי כוח. אין לי כוח לעבודה הזאת. וזה המנגינה, זה הרעש. ואני חוזרת הביתה עם אנרגיות וכוחות, שמחה יותר, אולי עם התלהבות לחשוב על עוד רעיונות, מה אפשרי לי, מהם הדברים שאני יכולה לעשות, איזה שינוי, אולי בקריירה, אולי... ופתאום אני נזכרת שמישהי סיפרה לי על איזה סדנה, על איזה... אולי ביקשה ממני... לעזור לה לעצב את הבית שלה, ואני אומרת, אולי אני אעשה את זה, ואני אצלם את זה, ואני אתחיל לי איזשהו עסק, כרגע בין חברות, לעיצוב, לעזור להם לעצב. דברים קטנים, כן? אני מזהה הזדמנויות. כי לא לקחתי את העומס איתי במהלך היום, ואז התבונה, יש לי מגע עם התבונה, התבונה יכולה להגיע, אני מגלה אותה. בלי שעשיתי מדיטציה, בלי שעשיתי משהו בשביל זה, פשוט הפניתי התייחסות
למה שקורה לי ברגע זה, למה שגורם לי עומס. התחברתי לתבונה מיד. זהו. ואם החלום שלי הוא להגשים את עצמי כאומנית, ואני אומרת, אני עוזבת את העבודה הזאת, כי אני הולכת ללמוד, אני הולכת, אין, יש לי חברה שעזבה את העבודה שלה, אבל הלכה בגיל יחסית, בשנות, בגיל 50, ללמוד אומנות, והיום היא מציגה בתערוכות. אם יש לכם כמובן אפשרות כלכלית לעשות את זה, או בן הזוג שלכם יכול לתמוך בכם כלכלית בתקופה הזאת, שאתם יוצאים ללימודים, תעשו את זה. ואם לא, תמצאו את הדרך. אבל אל תתלוננו על הגורל שלכם. לא, אין לי כסף. לי אין בן זוג שיכול לתמוך בי ללמוד. אוקיי, אין לי בן זוג. אין לי כרגע אפשרות כלכלית לעשות את זה. אני נמצא את הדרך. אני לא יודעת איך. אני אתחבר. אני מאמינה שאני אמצא את הדרך, אני אתחבר ללא נודע, לבורא, לכל מה שאתם מחוברים אליו, לתבונה שלכם, לתבונה של התודעה הקולקטיבית, לאור הפנימי שלכם. כי מה שאתם תקבלו בחינם, אין כסף. כשאתם מתחברים לשקט הפנימי והתבונה מתגלה והמיינד משרת אותה, אתם מקבלים הרבה כוח, אנרגיה, חינם. כוח ריכוז, כוח השראה, כוח שמחת חיים, אהבה, אושר. אתם בעצמכם תהיו מגנט, אנשים יקלטו שאתם, יש בכם את החיות הזאת, הם ירצו את זה, הם לא יבינו מה, למה הם אוהבים להיות לידכם, לשמוע אתכם. את הכלים האלה אני מלמדת בקורס, קורס האור הפנימי, שהוא ייפתח ב-5 ליוני. אם אתם רוצים, אני אשלח לכם קישור להרשמה לקורס. ויש הרשמה מוקדמת עם הנחה עד 26 למאי. אז תודה קודם כל למי שנרשם כבר לקורס, ותודה לכל מי שהיה כאן בשיעור הזה. היה לי כיף להעביר אותו, לראות אתכם, ולחוות את החוויה המופלאה הזאת של חיבור לתבונה ביחד. זה לא אני, זה התבונה שלכם. תודה רבה. אפשר להוסיף משהו, תמר? כן, בהחלט. אילנה. היה שם איזשהו חלק שדיברת על הכניעה. ואת יודעת, אני גם בלשנית ואני מדייקת בהגדרות. אני חושבת שכאן היה מקום, גם כתבתי את זה לעצמי אתמול. ההבדל בין הכנעה לכניעה. אני חושבת שפתיחת השער היא נגיעה במקום של ההבדל הזה שאת מבינה אותו, בין הכנעה לכניעה. ואז קל יותר לדלג מעל השער, כי רובנו נתקעים שם, לא מבינים את זה עדיין. אנחנו בכל זאת עדיין מוגבלים גם במופשט הזה. ואני חושבת שאת כבר מובילה את הכרכרה שלך, וגם את, ככל שאת מתקדמת, את רואה שיש עוד משהו לפתוח ועוד משהו. ואנחנו באים אחרייך, ולפעמים מה שמיוחד בעולם הזה ש... לפעמים כל אחד לוקח את המושכות ומשלו, ויש לו גם את ה... כשהוא יורד פחד, אז הוא יכול גם להגיע למחוזות שלו מבלי
כאילו להיות שם ולהתחבר עם כולם, ועוד פעם לצאת ולחקור במשהו ולהביא איזה שהם מגדים שהוא גילה וחשב, ואפילו הדברים שאת אומרת, אין לך מושג מה הם עושים אצלי בלב, כי הסביבה לא כל כך מקבלת, ולפעמים אתה, לפעמים אתה גם יש לך תחושת בדידות בתוך המקום הזה. וזה היה לי חסר היום, ולזה גם התחברתי היום, כדי להרגיש שאני לא לבד, ושיש לי אנשים שמרגישים כמוני, שכל אחד נמצא במקום שלו, אבל הוא מתמודד. אנחנו באמת נמצאים באיזושהי סחרחורת כזו עולמית, שהיא חייבת להסתכל על מה שנקרא ווייז מחדש. ווייז הרבה יותר תודעתי מאשר לאן ואיך להגיע ומאיפה לאן. ותודה, תודה לקבוצה הזו ואני. מקסימה, מרגשת. ממש ריגשת את הלב שלי. תודה לך, אהובה. תודה לך. הכנות והאומץ וה... זה אפשר. הערוץ הזה מאפשר להיות מי שאתה וגם להגיד את הדברים כמו שהם, בלי כמו שפעם פחדנו מה יגידו ואיך יגיד. אני מרגישה שכמו איינשטיין שירגיש, שאנחנו באמת עולים על איזושהי קרן אור, והיא מפלסת גם לאחרים. אבל כן, יש אנשים שנמצאים במקום הישרדותי כל כך עמוק, והם יכולים להיות בני הזוג שלנו, הם יכולים להיות אחד ההורים שלנו, ואם פעם שפטנו אותם, וקראנו להם נרציסטים, וכל מיני תגיות למיניהן, לכל אחד מהם רמת הכאב היא כל כך עמוקה, שלפעמים הם פשוט איבדו את עצמם, ואני קצת חרדה, מה לעשות מולם, כי הם נמצאים איתנו, והם חיים איתנו, ואנחנו אוהבים, הרבה חלקים מהם. ואני כבר שואלת, איך אני מצרפת, כן מרגישה, שאני לפעמים עולה על מוקשים, ויודעת אבל לנתחיל את עצמי, אבל הם קיימים, ופתאום בן אדם שמאוד מאוד אהבת, והוא אהב אותך, את מסתכלת עליו בעיניים אחרות, והוא מרגיש מעולם. הוא מרגיש משהו אחר שמתחולל בך. את מחוללת משהו אחר, ויש כאלה שזה מפחיד אותנו. ומתחילות להיות מאבקים פנימיים, סמויים, ממש אדמה שזזה. אז הסמוגרף שלנו מבין שאנחנו לא יכולים להתערב בדברים שהם לא לנו גם. וגם את זה אני מבינה עכשיו, שאני מניחה. ואני לא צריכה לטפל יותר מאף אחד. אלא אחריות בסופו של דבר שלי בתוך הילדות. אני כן צריכה למצוא את מקורות האור שלי. אני כן צריכה למצוא את מקורות הטענה שלי. ואני מאמינה שככל שיותר נתחבר אנחנו, אז משהו גם ישפיע עליהם, כי זאת פיזיקה. אני רוצה להתייחס מה שאמרת, ותודה, אהובה. כל מי שנמצא כאן, וכל מי שמקשיב לשיעור, וכל מי שמתעניין בתחום, הוא כבר מתעורר, זאת אומרת, אתם מתעוררים, כי אם לא הייתם מתעוררות, מתעוררים, זה לא היה מעניין אתכם, אתם בכלל, מה, על איזה קשקוש בלבוש, היא מתאפרת, על מה? הזויה הבחורה הזאת, כבר שמעתי את זה, ואנשים אנחנו רואים שהם במצוקה, אנשים שהם, אנשים שפוגעים בנו, אנשים שפוגעים בעצמם, אז הסיבה שהם במצוקה, זה לא בגלל שהם ערים, זה בגלל מה שקורה להם במוח, הם מחשבות שלהם, מחשבות רגשיות, מחשבות, זה לא משנה, זה הכל, זה עבר, זה משהו שהוא נכנס, חי בהם,
גוף כאב שמגיע מהחי בעבר, והם לחלוטין בהזדהות עם המחשבות שלהם. והתפקיד שלנו כאנשים ערים, זה פשוט להיות שם. ומי שאנחנו רואים סימנים שהוא מבקש עזרה, אנחנו נושיט לו יד. מי שלא רוצה עזרה, תמשיך פשוט להיות נוכחים. נהיה במרחב שלנו, שימימה אומרת, בשדה שלנו. ביירון קייט אומרת, נשאר בעסק שלנו. לא, זה לא אומר שאנחנו בעסק שלנו, כן? אנחנו פשוט נוכחים. אנחנו ממשיכים להיות נוכחים, ערים, מודעים. וההשפעה של זה תהיה, מה יקרה, אנחנו לא יודעים. אין, הרבה אנשים חוו פרידות, הם פשוט פירקו בתים, הם התעוררו, והפער היה מאוד גדול, הם לא יכלו, זה לא יכול היה להחזיק הקשר, אז, אבל, והיו אנשים שהקשר שלהם השתנה מקצה לקצה, הזוגיות שלהם פרחה, השתנתה, תקשורת. בשני המקרים יש מטמורפוזה, יש שינוי. אם זה, הפרידה היא גם מטמורפוזה, כי היא מאפשרת למי שמתעורר להתנסות בקשר חדש, או בקשר עם עצמו, או בתוך זוגיות חדשה. כן, ומי שלא לא מתעורר, פרידה היא מכה, ויכול להיות שהמשבר הזה יביא אותו להתעורר בקשר אחר או לא. בגלגול הזה זה לא יקרה. וזה גם בסדר, כי לכל נשמה יש תפקיד, כל נשמה התגלמות של התודעה, של התבונה, ויש סיבה שאנחנו פוגשים אנשים מסוימים. הם מלמדים אותנו, כל בן אדם, גם אנשים ערים וגם אנשים לא ערים, גם אנשים ששבועים, שהמיינד חי בתוכם, כן, וגורם להם לסבל, וגם אנשים שיותר ערים, הם המורים שלנו, ואנחנו המורים שלהם. אז כל אחד מכם, אני אמרתי את זה, תלמידים שלי לקורסים, אתם סוכנים חשאיים של התודעה המתעוררת, אתם קטליזטורים, אתם מביאים את זה לתוך מקומות העבודה שלכם, לתוך מערכות היחסים שלכם. אתם לא מביאים, אוקיי, אתם לא מביאים רעיונות, אל תספרו להם רעיונות, אלא בהתנהגות שלכם, במודעות שלכם, זה מספיק. אלא אם כן הם יבקשו ויגידו, מה עובר עליך? זה מעניין, אני רוצה לדעת. איזה קורס את לומדת, מה זה הספר הזה שאת קוראת, את מאוד שלווה, מאוד רגועה בה, שמתי לב להתנהגות, לשינוי, מה קורה, ואז את מספרת, אתם יכולים לשתף. ואם הם רוצים עוד לשמוע עוד, אז בשמחה, כן. אולי הם יהיו גם התלמידים שלכם, אם תפתחו קורס או סדנה, מישהו עוד רוצה לשאול שאלה? לא? תודה אילה על האהובה. תודה אילה, תודה ענה. רחלי ורחל, שוקי. כל מי שהיה ועזב, וכל מי שצפה בנו בלייב. אני אשמח להעמיק לכם ביחד את המסע הזה. להתראות, לילה טוב, וחג שבועות שמח. תודה רבה, תמר, תודה רבה. תודה רבה.